הלו, מן דהלך סנה, מה שאתה שונא שעושים לך, לחברך להתאביד, אל תעשה לחבר שלך מה שאתה שונא שעושים לך, השאר הכל בסדר. רבותיי, נשאלת פה השאלה, איך? בן אדם לחברו זה בן אדם לחברו, איך הוא ילמד תפילין מבן אדם לחברו? איך הוא יגיע לציצית, איך הוא יגיע לסוכה, ללולב, לאכול כזית מצה בליל הסדר, לשמוע שופר בראש השנה, איפה הוא יגיע לכל המצוות האלה בן אדם לחברו? אתם יודעים מה רש"י אומר שם? גם הקדוש ברוך הוא נקרא חבר שלנו, שנאמר רעך ורע אביך אל תעזוב. אתם יודעים מה הפירוש? אם אתה לא תציק לחבר שלך, אז אתה תפחד גם להציק לחבר שלך הגדול, שזה הקדוש ברוך הוא. ממילא מבן אדם לחברו אתה תגיע גם לבדוק, בואי נה, מה אני עושה לא טוב שזה מפריע לבורא? מה, הוא לא מרוצה שאני לא, יש לו צער שאני לא מניח תפילין? אני מניח תפילין. יש... אני מגיע לכל המצוות כולם, ועכשיו אתם תבינו יפה מאוד גם מה הפשט. מה זה ואידך? ואידך! זה הצד השני של הלוחות! ואידך! פירוש האוזיל כמו, הולך תלמד, תגיע לכל. זה אמת לעמיתה. ואני אומר לכם, רבותיי, דעו לכם, זה הפשט פה בפסוק. והיו הקרובים פורסי כנפיים משל אחיו. פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם משל אחיו, ולכפורת יהיו פני הקרובים. קודם כל פניהם משל אחיו, קודם כל אדם לחברו. אחר כך פני הכפורת יהיו הקרובים. אחר כך תגיע בן אדם למקום גם כן. דעו לכם רבותיי, יסוד העולם. אתה רוצה להגיע לבורא? רוצה להגיע לבורא? תגיע לחבר שלך. אתם יודעים מה אמר החפץ חיים? אמר החפץ חיים, אנשים מחפשים כל הזמן לדאוג לרוחניות של השני. נחת תפילין? פללת? רק זה דואגים. תגידי, אני שואל החפץ חיים, תגידי, שאלת אותו אם הוא אכל ארוחת בוקר? אני בית התמחוי. הוא אומר, חפץ חיים, קודם כל תשאל אותו, אכלת? שתית? בוא, אני אכין לך משהו לאכול. בוא, אתה עייף מהדרך. אז שתגיד לו, אחרי שהוא אכל ונתת לו באמת לאכול, מה הוא ירגיש? אח שלי, הנחת תפילין? לא, אתה רוצה? בטח! אני יכול להגיד לך לא? אומר, חפץ חיים, תשמעו את המילים. הגשמיות של החבר שלך זה הרוחניות שלך. הבנתם? כשאתה דואג לחשבר לך לגשמיות שלו, זה הרוחניות שלך. לדאוג לשני, פללת? למדת תורה? כמה זמן למדת היום? פטלן. תלמד, קיים חיינו, רוח מלגמי בלילה, ביטול תורה. קראו אותך בעולם הבא. רואי לך ביום הדין. קשה דינו של אדם כשאני לא פותחים בו אלא על דברי תורה. הלו, הוא ישנה אותך ואת כל העולם ביחד. ככה לא נגשים.